זה מושב הנעילה של בית הדין העממי. אוקיי, אני נותנת את רשות הדיבור לדברי סיכום מפי הקטגוריה. בבקשה. במהלך הדיון בבית הדין העממי פגשנו עדות ועדים, חלקם נפגעי דיור וחלקן מומחיות מסוגים שונים. התביעה הוכיחה ללא ספק כי מדיניות הנתבעות היא מדיניות נפשעת הפוגעת בכבוד האדם, בזכותו לחיים ולשלמות הגוף, וכמובן בזכות לקורת גג. הקלות הבלתי נסבלת של הפקרת החיים, כיצד ברגע אחד, במשפט בודד, בפתק צו הרחקה ידני, אנשים מאבדים את כל עולמם. מדיניות הרדיפה והטרור הבירוקרטי שמופנית כנגד אנשים שמבקשים לממש זכות יסודית כל כך, לחיים בכבוד ולקורת גג. זכות שמדינת ישראל עצמה התחייבה לספק להם ועושה הכל כדי להתנער ממנה. גם כאשר בחרה מדינת ישראל לחוקק חוקים המגינים על דיירי הדיור הציבורי, הם הוקפאו ובוטלו ולמעשה רוקנו מתוכן. הנתבעות פעלו ופועלות לייבוש הדיור הציבורי, בהפסקת השקעת משאבים, מכירת דירות לדיירים ולאחרים, תוך התעלמות מחובותיהן השלטוניות. הנתבעות יחד ולחוד אשמות בפגיעה, בהתעללות, בהפקרה של אזרחי מדינת ישראל, ממתינים, לא זכאים, דיירים ומפונים. תודה. אנחנו נעבור כרגע לסיכום של הכללי של השופטים. ראובן אברג'יל, בבקשה. אנו, חבר השופטים והשופטות בבית הדין העממי, מביעים זעזוע, בעתה, הלם, בושה ומחאה חריפה על רשלנות, פשע, הזנחה ודרדור של מעמדות מוחלשים באמצעות מנגנוני מדיניות מכוונת וטרור ביורוקרטי. אנו מפנים קריאת מחאה והאשמה אל ממשלת ישראל לדורותיהן והעומד בראש הממשלת ישראל כיום מר בנימין נתניהו, משרדי הבינוי והשיכון לדורותיהם והעומד בראש משרד הבינוי והשיכון כיום השר אריאל אטיאס, משרדי האוצר בעשורים האחרונים והעומדים בראש משרד האוצר כיום השר יובל שטייניץ והמנכ״ל דורון כהן, חברת עמידר והמנכ״ל יעקב ברוש, חברת חלמיש ויושב ראש הדירקטוריון רחל תורג'מן, חברת עמיגור והמנכ״ל יובל פרנקל, חברת שקמונה והמנכ״ל אילן מנור, חברת חלד והמנכ״ל שלמה לינצר, חברת פרזות והמנכ״ל גלקד ברדון. אנו מביעים את ההסכמה המשותפת שלנו בדבר הצורך הדחוף בצעדים אופרטיביים באשר לאופיים מהותם של צעדים אלה, כמו גם פסק דין מפורט, צורת בית הדין יתכנס שוב בהקדם. תודה. אנחנו נעבור כרגע לסיכומי השופטים, הסיכומים האישיים שלהם. יפעת ביטון. בית הדין העממי הוא בעצם דרך שבה העם בוחר שלא להיכנע למגבלות של הכללים והכלים המשפטיים המוכרים לנו. אחת הבעיות המרכזיות שעלו גם מבין השורות מהסיפורים כאן זה שמערכת המשפט לא שימשה פה בתפקיד שהיה מצופה ממנה לנהוג בו במקרים שעליהם אנחנו מדברים, ותרחיב על זה חברתי למותב גבי לסקי. אני כן רוצה להבהיר שהתפיסה שלנו היא שלא נדרשת אנרכיה ושבירה של כל המוסכמות כדי להתחיל לבנות פה מחדש דפוסים של צדק. הרעיון הזה של בית דין עממי הוא רעיון שאומר שהצדק, כמו שמוכר במקורות היהודים, לאו בשמיים הוא נמצא כאן, כמו שאמר לי אחד האנשים, אחד פלוס אחד, כולנו יודעים כמה זה שווה, וגם אם יהפכו את זה 20,000 פעמים במשרדי עמידר והמיגור, אנחנו עדיין יודעים שזה שווה 2. אנחנו יכולים באמצעות כלי השיפוט שלנו, של צדק בסיסי, של עיקרון של שוויון מהותי, לא השוויון פורמלי פורמליסטי, אלא שוויון אמיתי של מה ניתן למי ואיך אפשר להמשיך עם המעט הזה שבכלל ניתן לאנשים. הכללים האלה יכולים להנחות אותנו כבית דין עממי בדרך למציאת
התשובה לשאלה, האם מה שנעשה פה הוא איזושהי גזרת גורל, כלומר, ככה מתנהל דיור ציבורי, יש מעט דירות, יש מעט תקציב, הסמיכה קצרה, כולנו רבים, תריבו אתם עכשיו, מחר יהיה פה בית דין עממי על זכויות אנשים מוגבליות בישראל, ויהיה את אותו סיפור. לא. התפיסה שלנו היא שאפשר היה לנהל את כל הדבר הזה אחרת לגמרי, שהייתה פה מגמה מכוונת, ברורה, לייבוש ולהריסה, להחרבה של כל הרעיון הזה של דיור ציבורי, כאיזשהו מנגנון של בנייה של עם במובן האזרחי, והפיכה שלו, כפי שאמר העד וזנה, לאיזשהו מנגנון של בעיה סוציאלית של אנשים. ולכן בית הדין רואה לעצמו את הסמכות לנהוג לפי הכללים האלה בכתיבת פסק הדין ובהכרעה שלו, שכפי ששמעתם קודם לכן, היא הכרעה שמוצאת את האנשים שכלפיהם הוא פנתה אצבע המאשימה כאשמים. עכשיו חשוב גם שתבינו מהצד השני שבית הדין הזה, הסמכויות שלו הן סמכויות מוגבלות. כלומר, למרות שאנחנו משיטות פה אצבע מאשימה, לא מדובר פה בכתב אישום פלילי, ואני חושבת שזה חשוב גם שזה יובן, שאנחנו רוצים לנהל פה דווקא איזשהו דיאלוג אזרחי יותר, לא פלילי. אנחנו לא רוצים להיות הכוחות המדינתיים שעכשיו ישיבו את כולם בכלא. אנחנו רוצים לייצר שינוי דרך הדברים שיובאו פה, לחייב התנהלות חדשה, תפיסה חדשה והתנהלות יומיומית חדשה של כל המנגנונים שהובילו להתייבשות הזאת, ובשביל זה המשפט הפלילי לא מספיק ולא טוב. ולכן התפיסה שלנו היא שבתוך הסמכות שלנו, מה שאנחנו נעשה איתה, זה בעצם להראות מה היה לו בסדר, ואת זה הראו לנו העדים בסדרת עדויות מזעזעת ואותנטית של היום הזה. ומהצד השני, אנחנו נשתמש בכלים שקיימים אצל כל אחד ואחת מאיתנו, בוודאי כחברה דמוקרטית, כדי לתקן את העיוותים האלה. עוד שתי נקודות קצרות. דבר אחד זה שלמרות שהיה פה אוסף מבהיל כל כך של עדויות, התחושה, יש לי פה את הבן שלי בן 9 שעשה רישומים תוך כדי הדברים, והוא כותב שם מסקנה, הוא כותב מסקנה נוראית בחף, אבל לא נורא, אבל הוא גם צודק, זה מסקנות, זה נורא. מסקנה נוראית, הוא אומר, אי אפשר להמשיך לחיות ככה. כלומר, ההבנה הבסיסית שלנו היא שמצד אחד יש פה איזשהו מנגנון שאי אפשר להמשיך לחיות איתו, מצד שני, וזה הכוח של משפט אזרחי, אפשר לקחת כל סיפור וסיפור, למצוא את השורש שלו ולהתחיל לתקוף אותו נקודתית, וזאת תהיה עבודה שתדרוש הרבה מאוד זמן והרבה מאוד אנרגיה, אבל הרבה פעמים, דווקא בגלל שהמנגנון הוא כל כך גדול, זאת הדרך הטובה ביותר להתחיל ולמוטט אותו. אז זה אחת מהחזיונות שלי מבחינתי לאיך אפשר יהיה למוטט את המנגנון הזה. ונקודה אחרונה נוגעת להשלכות המגדריות של כל נושא מיטוט הדיור הציבורי. אני חושבת שאני לא הובן לא נכון. גברים ונשים וילדים וילדות הם הקורבנות של הדבר הזה. הם הנפגעים העיקריים של הדבר הזה. אבל עדיין אנחנו ראינו פה, לאורך כל העדויות, שיש משמעות מאוד גדולה לתפיסה החברתית שנשים הן אלה שמגדלות את הילדים, הן אלה שנמצאות עם הילדים, ולכן נשים נמצאות תמיד על סף התהום הזה שבה הן לא דואגות רק לעצמן, אלא הן חייבות לחשוב על הילדים שלהם כשהן חושבות על לאן הן הולכות ביום הבא, בצעדי הייאוש שהן עלולות לעשות, בעין העונים שהן מועמדות בו דרך הדיור הציבורי, בסחיטה באיומים שהן עוברות פה על בסיס יומיומי, ופה שוב, גם סחיטה מינית, זה ברור שהדבר הזה הוא משהו שנשים חשופות אליו הרבה יותר מגברים, ואין לי ספק שמה שאמרה פה פולי, שעמדה פה ונתנה את העדות שלה, אין לי ספק שזה משהו שקורה על בסיס יומיומי, שכל העולם הזה יזדעזע. אנחנו מטפלות בתיקים כאלה, ואנחנו יודעות שהדברים האלה קורים כל הזמן. הפגיעות הזאת של נשים, אני מבקשת גם לשים לב אליה, ואני רוצה מכאן באמת להצדיע לכל הנשים הלוחמות האלה, הלוויות האלה, שעם הילדים שלהם. שנלחמות על הזכות לכבוד לא רק שלהן, אלא גם של הילדים שלהן, והם בעצם הילדים של כולנו. תודה רבה. ויקי?
טוב, מכל העדויות ששמענו כאן היום, זה לא קשה לדעת שפשוט המדינה רוצה לחסל את הדיור הציבורי. פשוט שכל מי שבאמת זכאי או לא זכאי, לפי מבט ראות שלהם, לא יוכל באמת כזכות בסיס, משהו בסיסי לקורת גג, לא יהיה לו. ואני שופטת בבית הדין העממי לדיור ציבורי, ויקי ואנונו מוצאת את הנדבעים, מר אריאל עטיה, שר השיכון, ואת כל החברות המשכנות, אשמים ואחראים לנזיקין, הן נפשית והן פיזית, בכל התובעים, באתי חן, בכל התובעים שעמדו כאן והציגו בפנינו את כל מה שהציגו, ברשלנות, בהתעללות, בחוסר שקיפות ופוסקת, זוהי פסיקתי, שכל האנשים שלפי מבט ראות עיניהם של משרד השיכון לא זכאים לדיור הציבורי, מהיום זכאים לדיור הציבורי. כל התובעים שפונו מביתיהם, כמו רחלי, יקבלו פיצוי של בית חדש, ואין פיצוי של 50,000 שקל לרהיטים חדשים. ולגבי, חברים יקרים, לגבי כל החברות המשכנות, כל בית שלא מאוכלס, יש להם, לחברות המשכנות, חודש לאכלס אותו באנשים. ולא, אני כשופטת נותנת את הרשות לפלוש ולקבל חותמת של בית הדין לזכאות. תודה ויקי. ראובן. טוב חברים, אני רוצה להודות לשופטים, להודות לתביעה, למארגנים, מיכל וכל הבחורות המדהימות. רוצה להודות גם כן לאנשים שהגיעו ממקומות רחוקים ועזבו את הכל מאחוריהם ובאו להשתתף ביום זה, שבעבורי הוא יום היסטורי מכונן, שיש בו התחלה של גאולה. וכשאני מדבר על התחלה של גאולה, אני לא מתכוון לגאולה משיחית, אלא בדיוק אני מתכוון על המקום הזה בו אנחנו היינו קשורים בידינו ורגלינו ונשמתנו תחת עול המוסדות הממשלתיים, שבהם אנחנו הרגשנו חלשים והרגשנו שאנחנו מבוהלים עד כדי כך שאנחנו לא מצליחים להוציא מילה מהפה שלנו שיכולה לגונן עלינו ברגעים הקשים האלה, כאשר אנחנו עומדים מול הפקידים בעמידר או במשרד השיכון או במקום אחר. וכאן אנחנו קיבלנו את השחרור הפנימי והוכחנו להם כאן בזכות בית הדין העממי, אותם אנשים, אותם חברים שעברו את האביוז, עברו את ההתעללות הזו במשך עשרות שנים, כן? סוף סוף הגענו ליום הזה שאנחנו יכולים להצביע על הפושעים האמיתיים ולהרחיק מאיתנו את התחושה של הקורבן, את התחושה שהמצב שלנו, אנחנו גרמנו לגורל שלנו, שזאת המציאות שלנו. לא כך הוא הדבר. בית הדין העממי נתן לנו את ההזדמנות הזו להצביע כלפי העבריינים האמיתיים, שזה ממשלות ישראל לדורותיהם, ואנחנו כאן במעמד זה מכריזים עליהם כאנשים פוגעניים, כאנשים שאין להם ולא כלום עם המוסר. אנחנו בית הדין העממי מכריזים בזאת, היום הזה, שאנחנו מבקשים מהציבור הישראלי לקום ולהשמיע את קולו ולומר לראשי הממשלות ולראש הממשלה הזה בפרט,
הרפה מהדיור הציבורי, הרפה מהאנשים האלה ותן להם לחיות, כי הגיע היום הזה שבו אנחנו החלטנו לקחת את גורלנו בידינו, והיום הזה יירשם בספרי ההיסטוריה של המקום הזה. תודה. תודה לראובן. גבי לסקי, בבקשה. אני רוצה להודות לכן ולכם שנתתם לי את הזכות להיות שותפה ביום המדהים הזה, ושאני מקווה שזה רק התחלה של שיתוף פעולה רחב בין כל האנשים שנמצאים פה, וכל אלה שאכפת להם וחושבות שאפשר לשנות באמצעות עשייה משותפת. אני רק רוצה לומר כמה מילים לגבי גוף שלא היה נתבע ולא הוזמן לקחת חלק, אבל אני חושבת שחשוב גם להזכיר אותו. ומדובר בעצם בבית המשפט, במערכת בית המשפט. בית המשפט הוא נתבע חשוב בהכרה בזכויות של כולנו, בזכויות החברתיות. חלק, נכון שלמרות שחוקי היסוד שהוזכרו פה כל הזמן, והזכות לכבוד באופן מפורש, לא מגינים באופן מפורש על הזכויות החברתיות, בתי המשפט הכירו בצורה כזו או אחרת בזכויות חברתיות למיניהם, גם מתוקף זכויות היסוד וגם מתוקף חוקים מיוחדים ספציפיים. אבל בנוגע למה מהות הזכות, מה מהות ההגנה, נאמר שמדובר בהגנה מינימלית של כבוד האדם. הגנה מינימלית זה דיור ציבורי ללא תיקונים. הגנה מינימלית זה דירה שלא מתאימה למי שחי בה. הגנה מינימלית זה להיות זכאי אבל לא לקבל דירה. זה דברים שאנחנו לא יכולים לקבל. ולכן בית המשפט צריך גם לתת תוכן אמיתי של מה הזכות של הדיור, של מי שיש לו זכות לדיור, מה הזכות. והזכות בעצם היא דיור מכובד, דיור בכבוד לכל מי שזכאי לדיור הזה, שיכול לחיות בכבוד בתוך הבית, ושהבית בסופו של דבר יוכל להיות בית שלה ושלו ושל הילדים שלו. זה דבר ראשון, בבית המשפט צריך לתת לנו את המענה הזה ולתת תוכן לזכות. אבל אחד הדברים החשובים שקרו היום בעצם מבחינתי זה התהליך המאוד מרגש של לראות נשים וגברים שנלחמו מול המערכת כיחידים, כבודדים, כל אחד עם הבעיות שלה ושלו מול המנגנונים הנפרדים. וכשמגיעים כולם לפה וכל אחת מספרת את הסיפור שלה, אנחנו רואים שבעצם ביחד אנחנו כוח, ושכל המלחמה שלנו היא מלחמה משותפת, ואסור לעמוד לבד מול המנגנונים האלה. ואחד הדברים שאני מקווה שיצאו מפה זה בעצם השיתוף פעולה ואת הכוח שאפשר לתת כל אחד לשני במסגרת ההליכים האלה. אז דבר נוסף שאנחנו צריכים לדרוש כמסקנה שלי ליום הזה, זה להפסיק לתת הזדמנות לבירוקרטיה, למנגנוני החושך, להשתנות ולהיות חשוכים ולא שקופים כלפינו. וביחד אפשר לבקש ולדרוש שיהיה מנגנונים קבועים שאפשר לעקוב אחריהם, שאנחנו נוכל לשפוך אור לתוך המערכת ולתוך החושך הזה, על מנת שכל אחת ואחד מאיתנו תוכל לדרוש את מה שמגיע לה בדין ולא ובזכות ומבחינה מוסרית, ולא רק בגלל שפקיד כזה או אחר ביום כזה או אחר רוצה לתת לנו טובה או לפגוע בנו. אני מחזקת את ידיכם, אתם
אתם חיזקתם אותי עם, על אף הסיפורים הקשים מאוד ששמענו, אתן עומדות פה בכבוד ובכוח, ואתם באמת ראויים לכל הערכה, וממש תודה ששיתפתם אותי בכל ההליך הזה, תודה. תודה לגבי, חביב הבדיה. המדינה שקמה מתוך שיח של גאולה, המדינה שקמה מתוך הסימבול של בית לעם שלם, ומתוך התחייבות להיות מדינת כל אזרחיה, בשם שיח הגאולה, כבר מראשיתה, יצרה מנגנוני ניתוב, מנגנוני הדרה, מניפולציות של מגורים, אפליה בין קבוצות אזרחים והדרה של אוכלוסיות שלמות אל קווי תפר של מה שנחשב הספר. באופן עצוב למדי, לעתים קרובות מדי, הייתה התאמה בהדרה של בני עדות המזרח מן הספר ובניתוב שלהם כקבוצות אנשים אל הספר. אני מזועזעת. היינו עדים היום לכמה תמונות של טראומה, של הלם, של הלם של חיים בבתים, של הלם הגירוש, של הגליה, של גלות בתוך הבית, של הפיכת חיים שלמים של בני אדם למלכוד בתוך מסכת של תעתועים. מסתבר שלסבל הזה, בעדויות הרבות שנאספו והושמעו כאן היום, יש גם רגיסטר שלם. יש לו דקדוק משלו. במילון הזה מככבים מילים ומונחים כמו בן ממשיך, תיקונים, פינוי גמיש. המאבק והמרד ההיסטורי הוא לדעת בזימון מסוים, להשכיל ולקחת את הפרטים, להפוך אותם שוב לכללים ולהכללות ולצאת למלחמה. הקביעה השרירותית לאחר ניתוב של אנשים, קהילות ומשפחות לדיור הציבורי בשנות ה-50 וכולי, הקביעה השרירותית לאחר כמה עשורים שהתהליך הזה נגמר ויש לייבש אותו, היא עוול שני נוסף וגרוע אף יותר. זהו חורבן בית שני. זה דומה בדיוק לכך שבהקשרי התרבות הישראלית, הספרות, השירה וההיסטוריה, אומרים שהאפליה נגמרה, מדוע אתם מתבכיינים, ובשם הטיעון הזה לא מתקנים את ספרי ההיסטוריה. אם האפליה נגמרה, צריך לעבור לשלב התיקון, הן במישור הספר והן במישור הספר. בית הדין העממי, כפי שאני מבינה אותו, הוא התקוממות כנגד הגיליוטינה של מדיניות הדיבור הציבורי. עדויות לטראומה. נשים שכל הזמן מורגשות כמוכות מבפנים. בעיה נוספת שהייתה מאוד בולטת וזעזעה במיוחד היא העובדה שאדם שהוא חולה, מטופל בחולי או מטפל בחולה, שגם הוא חשוף יותר למחלה בעצמו, אינו מקבל הגדרה שעונה לצרכים שלו בהקשרי המחלה. במושגים של ולטר בן ימין, אנחנו כבר חיים במצב החירום. אנשים חיים בבתים ריכובים, אנשים חיים בתת רמה, או אנשים חיים במצבי פינוי וגירוש. ההלם והבעתה, הקלות הבלתי נסבלת של הגלות בתוך הבית, העובדה שנשים וגברים נלחמים על הקיום האנושי, העירום, וכדאי שנזכור כאן, דע מאין אתה בא ולאן אתה הולך, כולנו בסך הכל בשר עירום. על לתת לציבור כזה גדול של אנשים להילחם על הדברים הפשוטים כל כך, כמו של הריון, לידה, לשחק בהם, תביא עוד ילד, תעשה ילד, תתגרש, כל הדברים האלה, זה דחיקה של בני אדם לבשר עירום וחשוף. ולכן המצב הזה בעצם צריך להסתיים. אני מתחברת למה שרובן אמר, התחלת דגאולה שיצרה כל כך הרבה אסירי ציון, זה מה שהייתי רוצה לומר. הצורך שקיים כיום הוא במנהלה אזרחית שתציב דרישות ותביעות ותאגדיר מחדש את הרגיסטר ואת המטרות שלו. לסיכום, אני רוצה להביע רגשי הערכה והערצה לכל פעילי השטח שנתנו חממה ותמיכה רגשית, בית אלטרנטיבי כל עוד שלאנשים אין בית. אני רוצה גם לומר, אני מצטערת שאני רוצה גם לסיים במשהו שאולי יכול להתאפס כיידישקייט, אבל היום זה גם היורצייט של רבי נחמן מברסלב, היום בערב זה יהיה, שמת בחג הסוכות וסיפר את הסיפור הנפלא על שיבת הקבצנים ועל המעיין והלב,
והוא בעצם סיפר שבעצם כדי שכל יום יהיה צריך להתקיים, דרוש איש של חסד של אמת. איש החסד של האמת הוא זה שיודע לתת מתנה מפה לשם, ואז העולם מתקיים עוד יום. אז אני רואה בכל פעילי השטח שעשו את המאבק הנפלא הזה להביא אותנו ליום הזה, כאנשי חסד של אמת. אתם מחזיקים את העולם, ואני מקווה שמפה נתקדם. תודה חביבה. רותי סיני. אני רוצה להמשיך כאן שחביבה סיימה, ובאמת להודות במיוחד למי שהגה והפעיל וכתב וחקר ותמלל ותשאל ועמל כדי לכונן את בית הדין הזה. אני במיוחד אמרתי קודם לכמה אנשים שאני מעודדת מזה שחבר'ה צעירים מרימים את הדגל והולכים בדרך הזו, וזה מאוד מעודד. וזה בערך הדבר המעודד היחיד שאני לוקחת איתי מפה. באופן כללי אין לי מילים. כל המילים נאמרו כבר. אני, בניגוד לכמה מחבריי, לא רק עצובה וכועסת, אני גם מרגישה מאוד נקמנית. ואמרה יפעת, נדמה לי, שהיא לא רוצה להושיב אנשים בבית סוהר. אני דווקא כן. אני לא, אני, רגע, שנייה, חברים, אותו פקיד שגרם, אני ניסיתי לעשות לי רשימה, והרשימה היא ארוכה, ושגרם לילדים של חיים מבאר שבע לחלות בדלקת ריאות, ומי שגרם לילד של זהבה לברוח מבית ספר כדי לשבת ולהגן על הבית שלא יפנו אותו, וכולי וכולי, ושמענו את כל העוולות. כל הפקידים וכל המנהלים וכל האנשים שגרמו את הטרור הזה, טרור זה פשע. בהאג שבהולנד יש בית דין לפשעי מלחמה. צריך להקים, אני מצטערת, זה נשמע פופוליסטי, אני מתנצלת בפני חבריי, להקים בית דין לפשעי דיור ציבורי. כי מעבר לזה שצריך לתקן את המערכת ואת העוולות ההיסטוריות, הכל נכון, אבל לא ייתכן שאף אחד לא ייתן את הדין על מה שהם עוללו, וגם אם יש להם הגנה, ואני יודעת שיש להם הגנה כנראה נגד תביעות כאלה, צריך למצוא דרך, בין אם זה דרך תביעות נזיקין, אני לא יודעת איך, אני לא משפטנית, אני בטוחה שצריך למצוא, כי מספיק שאתם תפחדו, עכשיו שהם יפחדו, שיהיה לזה מחיר. תודה רותי. איציק ספורטה. היום ארוך והמלאכה עדיין רק התחילה, אבל בעצם כשאני יושב ושמעתי את כל הדברים, אז התחושה הראשונה שלי הייתה, אתם יודעים מה הכל בזבל בינינו, מה כבר אפשר לעשות? נולך הביתה, נתכסה בשמיכה, נדליק מזגן ונראה תוכנית מציאות, שאני אף פעם לא רואה דרך אגב, אבל אמרת אולי אני אתחיל. והתחושה השנייה זה, ורותי דיברה על זה, לך לשרוף את המועדון. זאת אומרת, זה שני הדברים האלה כאילו ביחד. אבל אתם יודעים, אנשים מבוגרים כבר אנחנו, קצת רציניים, לא כמו הזה. אבל בעצם אני יצאתי דווקא מעודד מהעדויות. ולמה? כי היו פה כמה אנשים וגברים שבעצם אמרו, תשמעו, עם כל הדבר הזה אנחנו החלטנו שלא רק הפתרון הבעיה האישית שלנו זה הסיפור. בסדר, פתרנו לעצמנו את הבעיה. אלא עכשיו אנחנו
מוכנים ורוצים לפעול כדי שזה לא יקרה יותר. ואני חושב שזאת היא נקודה שאפשר, זה כמו אפשר להגיד נקודה ארכימדית שממנה אפשר לבנות משהו. יחד עם הפעילים והפעילות ויחד עם אנשים אחרים, לא משנה. כי בסופו של דבר, מהניסיון שלי בפעילות חברתית זה, שזה צריך לבוא מלמטה ומלמעלה, לא משנה מלמטה, מלמעלה. זאת אומרת, תחליטו מאיפה, מלמעלה, מלמטה, כי תמיד זה שזה קונוטציה כזאת. ברגע שאנשים מבינים שזה המצב, וזה חלק מהבית דין העממי וחלק בכלל מהפעילות, ברגע שאנשים מבינים שזה המצב, ברגע שאנשים מבינים שיש להם כוח, ואנשים שהופיעו פה, יש להם כוח, לכולם יש כוח, כי הם נלחמו במערכת. כמובן שיש אנשים שזרוקים בצד, ואז צריך גם לבוא אליהם ולתת להם כוח, אבל השאלה מי יכול לעשות את זה. והרגשתי דווקא שהאנשים שדיברו פה, אף על פי שזה לאורך כל היום נראה שזה משהו שהוא לא רק מתיש, מה, אני לא רגיל לעבוד ככה בשעות ביום, אבל בעיקרון, לא רק זה, אלא הוא גם מעודד, הוא מעודד והוא נקודה שאפשר להתחיל ממנה. כי בעצם יש לנו פה שני דברים. אחד הדברים, הדברים שעלו פה בעיקר, זה הדברים של אנשים שנמצאים כבר איכשהו בתוך הדיור הציבורי. זכאים, לא זכאים, נעזרים בשכר דירה, לא נעזרים בשכר דירה, פינו אותם, לא פינו אותם, נאבקו, הגיעו לכל מיני מצבים. ופה אני חושב שיש דרכים מערכתיות שכן אפשר לפתור את זה. אחד, למשל, זה שמשרדי הממשלה הם שכחו, וגם החברות הדיור הציבורי שהם איזה שלוחות, הם שכחו בעצם שהם אמורים לפעול טובת האזרח. הם לא אמורים להתאמר באזרח. זה מין איזה משהו כזה, כאילו, נדיר לחשוב עליו, אבל שהשירות הציבורי הוא בעד הציבור, לא נגד הציבור. עכשיו, אני רוצה לומר לכם שלפי דעתי, גם בחברות המשכנות וגם במשרד השיכון, יש הרבה אנשים שמבינים את זה, והם לא יודעים איך לפעול. לכן צריך לבנות, והוצר פה כל מיני הצעות, צריך לבנות מערכת שאתם יודעים מה, אפילו לחוקק חוק, יש מיליון חברי כנסת חברתיים, החוק למיצוי זכויות חברתיות. זאת אומרת שמשרד ממשלתי שצריך לתת שירות לאנשים, הוא יצטרך להוכיח לכנסת כל שנה, שכל האנשים שמגיע להם, מה שמגיע להם, יקבלו את מה שמגיע להם. עכשיו זה, אבל אנחנו מכירים את השלטון שלנו, כן? ולכן אנחנו צריכים לעזור לו, אנחנו צריכים לעזור לו, וזה בדיוק מי שדיבר פה, מי שיושב פה, אנחנו צריכים לעזור לו להבין שזה מה שצריך לעשות, זה גם בביטוח לאומי וגם במשרד השיכון, בכל המקומות, כי מה קורה? התקבלה התפיסה שבעצם אנחנו פה בשביל לחסוך כסף. אם ניתן לאנשים פחות מס הכנסה שלילי, נשאר לנו יותר כסף, למה? לא חשוב למה, לדברים אחרים. זאת אומרת, וזה לא רק דיור ציבורי, זה אחד הדברים, ואנחנו לא צריכים, ובדרך כלל באים לכנסים, מדברים על נושא ספציפי אחד, אבל הנושא הזה הוא נושא אחד שהוא חשוב מאוד, אבל יש עוד 1,000 נושאים שהם חשובים, וכבר הזכירו חינוך, והזכירו בריאות, והזכיר ביטוח לאומי, והזכיר את כל יתר הדברים. עכשיו, הדבר הזה, אני לא יודע למה, אבל אני די אופטימי שאפשר לעשות אותו. כי גם בנפשות הפועלות, בתוך הפקידים הארסניים האלה, שחלקם צריך לשבת בבית סוהר, אני מבטיח להם שיש אנשים שאומרים מעשה פה, מעשה עוול, רק הם לא יודעים איך לצאת מזה. זה דבר אחד שהוא מאוד משמעותי, ואני חושב שאפשר לבנות, אם רוצים, אפשר לבנות מנגנונים, אפילו משותפים, של החברות המשכנות, ושל פעילים חברתיים, ושל המדינה, נעביר את האוצר באמצע, האוצר מבין רק כוח, אז נתכסח לו את הצורה באיזה שלב, לא משנה, זה סיפור אחר. הדבר השני הוא שקצת פחות דיברנו עליו, זאת אומרת, הוא נמצא שם כל הזמן, זה בעצם שבישראל ההחלטה הייתה שאין יותר דיור ציבורי. אין יותר. אנחנו מאמינים בשוק. השוק זה היצע וביקוש. לכן, מה פתאום שהמדינה תבנה דירות, מה פתאום שהמדינה תחזק דירות, אנחנו נווסת את השוק כדי שיגיע לשיווי משקד, כדי שכולם יהיה דיור, ולכן בואו נתרם כסף, תקחו כסף, תזכרו דירה. לא משנה שזה לא מספיק, ולא משנה שאם אנחנו נכנסים לשוק הזה, המחיר של הדירות עולה, לא משנה שום דבר. מה שאנחנו צריכים לחזור זה לחזור מחדש ולומר שלממשלה צריכה להיות מדיניות. מדיניות שוק זה מדיניות שאנחנו נוקטים בה, אבל זה לא ממש מדיניות. מדיניות אומרת שבסופו של דבר יש שוק, בסדר, מי שרוצה דירות 5 חדרים בגבעתיים, שישבור את הראש, שישיג אותם או לא ישיג אותם, זה כבר לא עסק, באמת לא עסק של המדינה. אבל הדברים הבסיסיים, המדינה צריכה לדאוג. והדיור הציבורי, כמו ששמענו מאמי וטורי, הדיור הציבורי במדינות רבות באירופה הוא 20-25% מהדירות. שיש כל כך הרבה דיור ציבורי, זה גם משפיע כמובן על שוק הדירות האחרות. ותשימו לב, מדינה שלא היה לה דיור ציבורי, כמו ספרד, בועת נדלן הרסה את המשק הספרדי.
יוון גם אין בה דיור ציבורי, והרסה את המשק. דווקא מדינות שיש להם דיור ציבורי, יש פחות בעיות, כי יש פחות בועות נדלן, כי לאנשים יש איפה לגור. ולכן צריך לחשוב על הדבר הזה, וזה חשיבה שהיא, זה לא בפעילות היומיומית, אבל צריך להבין שצריך משאבים לדיור ציבורי, ואפשר, יש כל מיני סגנונות וכל מיני צורות, וגם שהדיור הציבורי לא יהיה רק לאנשים, מה שנקרא לדיור סוציאלי. לא רק לאנשים שממש נזקקים, אלא שדיור ציבורי יהיה גם לאנשים אחרים. מה שנקרא המעמד הבינוני, או הבינוני הנמוך, או הנמוך, לא משנה, המעמדות האלה. ואז זה הופך להיות לחלק מהחיים של חברה, חלק מהתרבות של חברה, חלק חברה נורמלית. וכמו שאמרתי, מי שרוצה וילות או דירות גדולות, זה בסדר שישבור את הראש. ואני חושב שאת זה פעולה, לא יודע אם יותר קשה או פחות קשה, כי מה שיש לנו פה, זה יש לנו אידיאולוגיה וחוסר מדיניות מבחינתי, אבל מדיניות שוק של ממשלה. עכשיו, שנות להם את האידיאולוגיה זה קצת קשה. איך זה שנות את זה צריך בכוח. ממש בכוח, אין פה עכשיו, מה זה כוח? סוף את המועדון זה לא כוח, אלא להפעיל. ומה שקורה פה לפי דעתי שוב, זה ניצנים של משהו טוב, שבסופו של דבר ייווצר הכוח האזרחי הזה, ואולי בשיתוף עם גופים אחרים, שידחוף את הממשלה למדיניות. אנחנו מדברים עכשיו על דיור, זה דיור, אבל זה לא רק דיור, זה כל הדבר האחר. כי בעצם אנחנו הושלחנו לשוק שבעצם נשלט על ידי, לא על ידי שוק, אלא על ידי כל מיני טנקונים מצד אחד, שפושטים את הרגל והם עדיין טייקונים. זה תמיד שיגע אותי. לי יש יותר כסף מהבנק אולי מלהם, אבל הם טייקונים ואני סתם בן אדם. אז באמת, זה צריך לחשוב על הדבר הזה. ואני חושב שיש פה ממש התחלה טובה. ובית דין העממי בשבילי זה לא בית משפט. משפטנים מסתכלים כל דרך הזווית המשפט. בשבילי זה לא משפט. בשבילי זה עוד צורה שלא יודע אם לקרוא את זה מחאה או הפגנה או משהו. עוד צורה להביא דברים לידיעת הציבור. ופה הדבר האחרון שאני רוצה להגיד. העדויות שהיו פה היו ידיעות מדהימות. אני חושב שצריך להפיץ אותם ברבים. לא רק בתקשורת שלא מכירה את הדברים, או חלקה הגדול לא מכיר, אלא להפיץ את זה ברבים. וזה אחד הדרכים להגיע לאנשים. כי כל מי שיקרא, העדות אחת, לא משנה של מי, מהעדויות האלה, יגיד, רגע, מה, זאת המדינה שאני חי בה? זאת החברה שאני בא לך? זה לא מתקבל על הדעת. ואני חושב שמפה רק להתחיל ובאמת לבנות את הדבר הזה, כי אני משוכנע, וזה חלק מהאופטימיות שלי, אני משוכנע שרוב אזרחי ישראל הם אנשים טובים. הם אנשים שרוצים לחיות בחברה טובה. הם אנשים שלא רוצים שבמדינה שלהם יהיה עוולות כאלה. יש כאלה שיחלקו עליי, אבל זה הנחת הבסיס. ומפה אנחנו כן יכולים להתקדם, ואני חושב שמה שנעשה פה היום הוא מצד אחד, כמו שאמרתי, מאוד קשה, אבל מצד שני הוא מקום שממנו אנחנו יכולים להתחיל לפעול ובאמת לשנות. עכשיו, אני הייתי פעיל בחוק הדיור הציבורי. אני הייתי בכנסת, אני הייתי בכל המקומות האלה. בשבילי הרבה פעמים זה לשמוע את אותם סיפורים מחדש. אחרי 15 שנה, מאז שנחקק החוק כמעט. ואני אומר, הלאה, כל הזמן אנחנו כמו עכברים, רצים על אותו גלגל. השאלה, איך נצליח לשבור את המעגל הזה, ולהצליח ובאמת לשנות. ואני חושב שזה אפשרי, כי אם לא, לא הייתי פה, ואני חושב שאתם לא הייתם פה, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות, להמשיך לעבוד ולפעול, כי השינוי בו יבוא. תודה. תודה לאיציק. נוכח העדויות והתביעות שהושמעו בפנינו, בפני בית הדין ישקוד חבר השופטים והשופטות על פסק דין ועל צווי עשה. בית הדין העממי יפרסם מסמכים אלו ברבים. אני רוצה לציין באופן אישי, כי למרות הקושי והכאב להשמיע ולשמוע את העדויות של התובעים והתובעות, יש משהו מנחם בכך שקיימת כאן רשת חברתית שמסייעת לאותם נפגעים, רשת חברתית שתומכת באלו שנרדפים על ידי מערכת אטומה הדואגת לרחבת העשירונים העליונים בחברה בישראל. זהו בית דין עממי, ואחד מהמעלות שלו, כפי שראינו אותו כאן, זה היכולת שלו לשמוע את אותם נפגעים ונפגעות, להקשיב להם, לא בתור נאשמים, אלא בתור אנשים שבאים לספר את הסיפור שלהם, ולשפוט את מה שקורה באופן מוסרי, שלדעתי, אחד מה... גבי אמרה שהם היו צריכים להיות כאן. בית המשפט, אמנם לא נשפט כאן, אבל בית המשפט אני חושבת שהוא אחד מה... בעצם קיומו של בית דין עממי מערער על הקיום כיום של הבית דין שקיים, שאנחנו מתמודדים מולו, שהוא בית דין אטום, בית דין שפועל על פי חוקים מאוד מאוד מסודרים, שפועלים לטובת אותם עשירונים עליונים, לאותם אנשים
שמנהלים את המדינה, והזכות לקיום בכבוד, שכשזה הגיע לפתחו של בית הדין, בית הדין הגבוה לצדק, הוא נזרק. אנחנו יודעים שהוא לא רצו לדון בזה. זה לא עניין את בית הדין. זאת אומרת, נושאים אמיתיים של צדק ושל שוויון ושל דיור ציבורי, של קצבות, לא נידונים ונזרקים על ידי בית המשפט. אני מקווה שבית הדין הרגיל יאמץ את זה. לבסוף אני רוצה להודות, אנחנו מבקשים להודות לעדים ולעדות שסיפרו את סיפורם היום. ברור לנו כי מדובר במאמץ רב, ואנו מודים על כך, על האומץ ועל ההשקעה. לשופטים המסורים שהקשיבו בעיון ובמסירות לאורך כל היום ונתנו את פסיקתם. לקהל שהגיע מכל קצוות הארץ וישב איתנו לאורך הדיונים. לצוות בית הדין שעשה רבות ואף מעבר כדי שאירוע זה יתקיים. למוזיאון בת ים שמארח אותנו בשמחה ובידיים פתוחות בבית ריבק. וכמובן לכל התומכים הנוספים שבעזרתם מתקיים בית הדין. אני רוצה לנעול את בית הדין העממי הראשון בישראל עם ברכה לכל מי שנמצא פה ולא העיד, ולכל האלפים ועשרות האלפים של נפגעי דיור הציבורי שלא איתנו פה, אבל הם חלק מאיתנו וממאבקנו לקורת גג לכולם. וכדי שכל מה שאמרנו כאן יקרה, ויהיו לנו, אנחנו צריכים הרבה יותר פעילים. אז אנחנו נשמח, יש את מיכל, שלא צריך להציג אותה, את מיכל ורשבסקי. שאנה, מי שיכול, אני מיד, באר שבע, אוקיי? מי שיכול להצטרף לפעילות של הדיור הציבורי, למען הדיור הציבורי, בבקשה, תפנו למיכל, אנחנו זקוקים להמון המון פעילים ופעילות. צוות הדיור הציבורי נמצא בפייסבוק, אנה, ויש גם בלוג של הדיור הציבורי, אז יש ישיבות. ויש את מיכל ורשבסקי, פשוט תקשו אליה ותתקיפו.